בעזרת השם נמשיך את המעשה משיבת הקפצנים שהתחלנו לפני כמה שבועות, והסיפור הוא בנוי שיש סיפור בתוך סיפור, ועכשיו אנחנו מתחילים את הסיפור השני שנמצא בתוך הסיפור. אז לכן מהרבה בחינות זה ממש התחלה. ורבנו אומר בסיפור הפנימי, שזה סיפור בתוך סיפור, ורבנו אומר כך: ויהי היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ועבדו שם זכר ונקבה. אחד עבד זכר ואחד עבד נקבה. ועדיין היו בנים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, ולא היה להם מה לאכול. וצעקו ובכו כי לא היה להם מה לאכול. בתוך כך בא אצלהם קפצן אחד, עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם. והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. ונתן להם לחם לאכול, ואכלו. ושאל אותם, מאיכן באתם לכאן? ואמרו, אין אנחנו יודעים, כי הם היו בנים קטנים. והתחיל ללכת מהם, וביקשו ממנו שיקח אותם עמו, ואמר להם, את זה איני רוצה, שתלכו עמי. בתוך כך הסתכלו, והנה הוא עיוור. והיה אצלהם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? ואמר להם, את זה אני רוצה שתלכו איתי, אבל אני אברך אתכם. ואני מברך אתכם שתהיו זקנים כמוני. והשאיר להם עוד לחם לאכול והלכו להם. אז זה תחילת הסיפור השני, הסיפור הפנימי, שבתוך המעשה משיבת הקפצנים, וקצת הזכרנו את זה בעבר, שהסיפור הזה זה למעשה התורה הכי עמוקה שיש לנו מרבנו. זה כולל את כל הליקוטי מוהר"ן, את כל השיחות וכל הסיפורים, כי יש בזה דברים מאוד מאוד עמוקים וסודות מאוד גדולים בכל מהלך הסיפור הזה, שעכשיו אנחנו התחלנו אותו. ורבנו מתחיל את הסיפור הזה, שבהמשך יש בו הרבה מאוד פרטים, רבנו מתחיל את הסיפור הזה במעשה שהיה, באיזה יום היה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם, ובדרך הבריחה עברו דרך איזה יער ואיבדו שמה בן ובת, ילד וילדה קטנים, נאבדו בתוך היער, והבן אומר, הם לא היו אחים, הם לא היו, זה לא אותה משפחה, משפחה אחת איבדה בן, משפחה אחת איבדה בת, והבן והבת, הקטנים האלה, הם נפגשו ביער, נפגשו ביער. אחר כך, בבוקר, הם התחילו לפקוט, שהם ראו איפה, מה קורה איתם, הם היו ילדים קטנים, התחילו, הבן אומר את הלשון הזאת, התחילו לצעוק ולפקוט, בתוך כך שהם צועקים ובוכים, בא לשם קפצן אחד, בטלר זה קפצן עם סקים שהוא סוחב בהם לחם ונתן להם לחם לאכול. ושאל אותם, הקפצן שאל אותם, מאיכן באתם? אמרו לו, אנחנו לא יודעים, כי הם לא ידעו מה קרה איתם. ואז הם אמרו לקפצן, תיקח אותנו איתך. והקפצן אומר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. הוא משאיר אותם ביער, וזה פלא גדול, למה אתה לא רוצה לקחת אותם? וגם הם רואים שהקפצן הזה הוא עיוור, ולפני שהוא הולך הוא משאיר להם עוד לחם והוא מברך אותם. מברך אותם שתזכו להיות זקנים כמוני. הסיפור הזה חוזר 7 פעמים ביער, שהילדים האלה 7 פעמים, עכשיו נגמר להם הלחם שנתן להם הקפצן העיוור, והם מתחילים עוד פעם לצעוק ולפקוט, ועכשיו בא קפצן חדש, הקפצן שזה נקרא הקפצן החרש, ואותו סיפור עם הקפצן החרש, הוא נותן להם לחם, הם רוצים ללכת איתו, הוא אומר להם את זה, אני לא רוצה שתבואו איתי, אני אברך אתכם, והולך. וככה זה חוזר 7 פעמים, 7 פעמים זה חוזר, וכל השבעה פעמים זה קפצנים, זה 7 קפצנים, ומה עם הקפצנים? הראשון, זה שעכשיו קראנו, זה הקפצן העיוור, השני זה הקפצן החרש, השלישי זה עקבת פה, הרביעי זה בעל החטוטרת, לא, סליחה, בעל הצוואר עקום, זה הרביעי, החמישי זה בעל החטוטרת, השישי בלי ידיים והשביעי בלי רגליים. זה 7 קפצנים. אנחנו רואים שיש פה קומה שלמה בקפצנים. זה מתחיל מהעיניים עד לרגליים. כל אחד יש לו איזושהי בחינה של מום. כמובן שכל זה, כמו שאנחנו מכירים קצת בסיפורי מעשיות, לכל מילה, כל מושג פה, רבנו בדרכו המיוחדת מסתיר פה אין סוף
אין סוף סודות ורמזים לכל עניין הנהגת העולם. כי למעשה כל מציאות העולם וכל הגאולה נמצא בתוך הסיפור הזה של שבעת הקפצנים. ועכשיו אנחנו להתחיל ללמוד את זה מההתחלה. מההתחלה עכשיו מהקטע הזה שקראנו, נראה כל דבר ודבר, כי כמעט כל משפט פה זה מושגים שלמים, זה תורות שלמות שרבנו בדרכו המיוחדת מרמז לנו. רבנו מתחיל את הקטע הזה עם הבן והבת שנעבדו, במילים האלה, והי היום, והיה בריחה באיזה מדינה. וברחו כולם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ועבדו שם זכר ונקבה. הבן אומר שזה היה יום, והי היום, היה איזה יום מיוחד, שהיה את הבריחה הזאת. איזה יום זה? שהבן אומר שהיה יום שהייתה בריחה. מה מתכוון רבן? אז אומר, מסביר רבי נתן, שרבנו מתכוון, רבנו מלמד אותנו, מרמז לנו, על יום בריאת העולם. יום בריאת העולם, והיה היום והיה בריחה באיזה מדינה. עכשיו רבנו בא ובתחילת הסיפור הזה מלמד אתנו יסודות בבריאת העולם. בהנהגה שמלווה אותנו מבריאת העולם עד הגאולה ואחרי זה. והיה היום והיה בריחה. קודם כל, העולם נברא על יסוד של הבריחה. ובדרך בריחתם אומר רבנו, עברו דרך איזה יער. מה זה הבריחה הזאת? למה רבנו מתכוון שהייתה בריחה? בריחה זה אותיות בחירה. בבחירה. רבנו אומר, היסוד הראשון של בריאת העולם, שלאדם יש בחירה בין טוב ורע. בתוך כל אחד מאיתנו יש יצר טוב, יש יצר רע, ולכל אחד מאיתנו יש את העבודה ואת המלחמה לבחור בטוב ולדחות את הרע. וזה קודם כל היסוד הראשון של בריאת העולם. כשאנחנו באים ללמוד על בריאת העולם, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא בעצמו ברא את העולם עם טוב ורע. זה רצונו, רצונו של הקדוש ברוך הוא, שיהיה את המלחמה הזאת, שיהיה את ההתמודדות בין הטוב ובין הרע. והבנו אומר, וברכו כולם. מה זה ברכו כולם? ובחרו כולם. אדם בא לעולם הזה, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, בהכרח שיש לו את המלחמה של הבחירה. מדוע? מכיוון שכל מציאות העולם, כל מציאות הגוף של האדם, ברגע שהנשמה באה לתוך גוף, מיד היא באה למציאות של בחירה. הגוף הוא נושא היצר הרע. היצר הרע נאחז באדם דרך מציאות הגוף. ומצד הנשמה, אלוקי הנשמה שנתת בי תאוריי, זה הטוב, זה הכוח הטוב שיש בתוכנו. מצד הגוף זה היצר הרע. לכן בהכרח אנחנו בתוך העולם הזה, וברכו כולם ובחרו כולם. כל בני עולם חייבים לעבור דרך ניסיון הבחירה. כשאנחנו שואלים למה הקדוש ברוך הוא רצה את הבחירה, אז זה ידוע מה שחזל אומרים, זה שאלה ששואלים בגמרא, למה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את מציאות הרע? למה היה צריך בכלל לברוא את מציאות הרע? חז"ל אומרים שלעתיד לבוא, אחרי שעברנו את כל הניסיונות, את כל הקשיים ואת כל ההתמודדויות, אבל אז ייגמר, כי הרע הוא מוגבל. מציאות היצר הרע, הקדוש ברוך הוא הקציב לזה תקופה מוגבלת. כמה זמן? עד ביד משיח צדקנו, 6,000 שנה. ועל זה כתוב, יש פסוק בספר איוב, קץ שם לחושך. קץ שם לחושך, שיש קץ וסוף למציאות היצר הרע בעולם. זה לא לנצח נצחים. והמציאות של היצר הרע, עכשיו אנחנו במלחמה, בהתמודדות, הרבה פעמים גם בצער גדול מאוד, הרבה פעמים גם באיסורים מאוד גדולים, בגלל מציאות הרע. אבל לעתיד לבוא, אנחנו נראה, זה מה שחז"ל אומרים, אנחנו נראה איזה תועלת גדולה הייתה נעשית עכשיו ונבנית מהמציאות שאנחנו מתמודדים עם הרע. היום אנחנו לא רואים את זה, היום אנחנו מצטערים וחווים את מציאות הרע. אבל כשזה ייגמר וזה ייפסק מציאות הרע, אחרי בסוף ה-6,000 שנה, אז אנחנו נראה בעצם איזה דברים טובים זה פעל הדבר הזה. שכל צער וכל איסורים וכל מלחמה שהייתה לנו עם היצר הרע, כל זה בונה את הנצח נצחים. זה בונה מציאות אחרת לגמרי, שאז אנחנו נקבל את השכר על כל ה-6,000 שנה, וזה מציאות אחרת לגמרי ממה שהייתה אילו לא היה את היצר הרע. לכן הקדוש ברוך הוא רצה את הבחירה. לכן זה מה שחז"ל מתרצים לנו. למרות שהיום קשה לראות את זה, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא ברא את כל היצר הרע כדי להטיב לנו יותר. בגלל שיש יצר רע, בגלל שיש מלחמה, לעתיד לבוא ההטבה, השכר, העונג שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל יהודי ויהודי, תהיה הרבה יותר גדולה ממה שהיה אילו לא היה יצר הרע. אז זה גם כן לטובה גדולה מאוד. זה בשביל לגלות את החסדים של העתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את החסדים הרבה יותר. זה מה שרבנו אומר. וברכו כולם ובחרו כולם. אדם בא לעולם, חייב שיהיה לו בחירה. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער.
זה, הבנו פה מרמז לנו את עניין איך מתקיימת הבחירה בעולם. ובדרך בריחתם, בדרך בחירתם, עברו דרך איזה יער. הבחירה היא במעבר דרך היער. היער זה סוד הבחירה. כדי להבין קצת יותר לעומק איך מתקיים הלכה למעשה עניין הבחירה, להבין את עניין היער. העניין של היער, המושג יער, זה מובא בזוהר הקדוש. הזוהר שואל שאלה, על פסוק בתהילים במזמור כ"ט. כתוב שלעתיד לבוא דוד המלך מנבא, ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד. כך כתוב בתהילים. שואל הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא, הפסוק הזה דוד המלך מנבא על זמן הגאולה. מאיפה אנחנו לומדים? ויחולל איילות ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד. ובהיכלו כולו אומר כבוד, זה מרמז לנו שעכשיו דוד המלך אומר פסוק על זמן הגאולה. אז מדוע? שאז יתגלה כבוד השם בהיכלו וממילא בכל העולם כולו. ואז אומר דוד המלך, כשיהיה זמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא עתיד לחשוף את היערות. לחשוף את היערות בפירוש הפשוט שלו, זה לבטל, כי הוא יכול לכרות את כל היערות, לא יהיו יערות יותר. לכאורה, למה שלא יהיו יערות? אדרבה, שמגיע זמן משיח צדקנו, אנחנו יותר נצטרך יערות. פעם היה לי שיחה עם אחד מהצדיקים שבדור, הרב עקיבא שמו, אז הרב עקיבא, אחד הצדיקים שבדור, אז הרב עקיבא אמר לי שיבוא משיח צדקנו, אז הצדיקים אומרים שכל יהודי ייכנס לשיחה פרטית עם משיח. ברוך השם, לכל יהודי יש זכות להיכנס לכמה דקות לדבר עם המשיח. הבן הוא אומר על זה, ומשיח יגיד לאדם מה נעשה איתו מבריאת העולם. מהיום שהוא נברא, כל הגלגולים שלו, יבוא משיח, יספר לאדם כל מה שעבר עליו. אז כולנו נזכה בעזרת השם להיכנס אל המשיח, יגיד לנו לכולנו בדיוק מה עבר עלינו, איזה תיקונים עברנו בעולם הזה. אז אמר לי אותו צדיק, שמו רבי עקיבא, אז אמר לי, אמר את זה בחיוך כמובן, אבל גם בחיוך יש משמעות. אמר לי, אבל כשניכנס למשיח, הדבר הראשון שהמשיח יבדוק. הוא לא צריך לשאול אותנו, הוא כבר ידע, אז הוא יבדוק אם היה לנו היום שעה התבודדות או לא היה לנו שעה התבודדות. אם היה שעה התבודדות, המשיח יכול לדבר איתנו. אם לא היה שעה התבודדות, אז המשיח יגיד לנו בדרך ארץ, יגיד לנו, תשמע, אני לא יכול לדבר איתך, לך ליער, תעשה שעה התבודדות, תחזור בחזרה. דבר אחרי שעה התבודדות. בלי התבודדות, אין לי מה לדבר איתך. אז אמר לי רב עקיבא, שהאדרבה, שיבוא משיח צדקנו, העצה הראשונה שמשיח ילמד את עם ישראל, זה יהיה שעה התבודדות. לעשות כל יום התבודדות. אז אדרבה, אז אנחנו צריכים יערות. הפוך, אנחנו צריכים יותר יערות מאשר היום. ואותו צדיק אמר לי, תתפוס מעכשיו, כך אמר לי. אמר לי, תתפוס מעכשיו איזה עץ באיזה יער, תעשה שם איזה קניין, שזה יהיה העץ שלך, כי כל יהודי רוצה שיהיה לו עצים ביערות בזמן הגאולה, כי כולם יראו, אז מה זה מעלת ההתבודדות? אז שואל הזוהר הקדוש, אז מדוע דוד המלך מנבא ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד? אז למה שאדרבה, אנחנו צריכים יותר לצרוך את היערות בזמן ביד משיח צדקנו? אומר הזוהר הקדוש, שדוד המלך אמר ויחשוף יערות, הוא לא התכוון להגיד שהקדוש ברוך הוא יכרות את היערות בעולם, אלא דוד המלך ניבא ורמז ברוח הקודש על מציאות רוחנית. המילה, המושג הזה ביחשוף יערות, זה לא מדבר, זה לא מדבר על מציאות גשמית, זה מדבר על מציאות רוחנית. דוד המלך אמר, מגלה לנו שיבוא משיח צדקנו, יהיה ביטול של היערות. אבל מה, איזה ביטול? של היער הרוחני. מהו היער הרוחני שהקדוש ברוך הוא יבטל בזמן הגאולה? אז אומר הזוהר הקדוש, יש מושג שמופיע הרבה מאוד בקבלה ובחסידות שנקרא פר דינים. פר דינים, פר זה גימטריה, פר זה 280. זה 280 דינים. הפר דינים זה מושג בקבלה ובחסידות, שהמשמעות שלו זה שיש בעולם דינים. יש בעולם הנהגה של צמצומים, של קשיים, של צער, של איסורים, של ניסיונות, של התמודדויות. זה כל ההתמודדויות וכל הניסיונות וכל האיסורים שיש לכל הבני אדם, זה תמיד שאדם נמצא בתוך מציאות של פער דינים. עכשיו יש לנו איזה קושי בפרנסה או ניסיון עם עצמנו, יצר רע, איסור, כל מיני איסורים למיניהם, והרגע שזה תוקף אותנו, זאת אומרת שאנחנו עכשיו נמצאים תחת ההנהגה של פער דינים. לכן רבנו אומר
שכל הבחירה של האדם זה כשיש עליו את ההנהגה של הפער דינים. מדוע? כשאדם נמצא בגדלות הדעת, פתאום מאיר לו אור של תורה, מאיר לו אור של אמונה, מאיר לו אור רוחני, באותו זמן לא מעניין את האדם היצר הרע, הוא לא צריך את היצר הרע. היצר הרע גם לא, קשה יותר ליצר הרע לבלבל את האדם. אם האדם עכשיו נמצא באיזשהו אור רוחני, של תורה, של תפילה, של מצוות, של מעשים טובים, הוא רואה שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, באותו זמן היצר הרע הרבה פחות יכול להטריד את הבן אדם. מתי המתקפה, מתי הניסיון שלנו עם היצר הרע, מתי שאנחנו עוברים דרך היער. מה הכוונה? ובדרך בריחתם, בדרך בחירתם עברו דרך איזה יער, עברו דרך היערות. מה הכוונה עברו דרך היערות? אומר רבנו שהכוונה היא שעכשיו בדרך הבחירה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד את האדם בניסיון, הוא מכניס אותו ליער, מכניס אותו להנהגה של הפר דינים. איך זה מתגלה אצלנו, שאנחנו בהנהגה של הפר דינים? פתאום האדם נופל לקטנות הדעת, האדם נופל לצמצום מאוד גדול, לקשיים מאוד גדולים, ואז יש לנו את הניסיונות. תמיד הניסיונות שאנחנו בקטנות הדעת, בצמצום, שם הניסיונות של האדם. פעם, לפני הרבה שנים, עבדתי עם איזה יהודי מבוגר. אז הוא אמר לי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד את האדם בניסיון, דבר ראשון שהוא עושה, הוא לוקח לו את השכל. ברגע שלוקחים לנו את השכל, שם אנחנו מתחילים, שם מתחילים כל הניסיונות. אדם, אנחנו יכולים לראות על עצמנו, וזה מאוד חשוב, ביסודות האמונה, זה מאוד חשוב, אנחנו יכולים לראות עד כמה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בהשגחה פרטית. באיזה אופן? שאנחנו נתבונן ואנחנו נראה שיש לנו ימים, שאדם יכול להתבונן, יש לו ימים, מה שהוא לא יעשה באותם ימים האלה הוא יצליח. הוא ילמד, הוא יעבוד, הוא יעשה איזו יצירה, יהיה לו איזה תפקיד, כל דבר, שיחה, הכל יהיה לו סייעתא דשמיא. מה אנחנו מרגישים בימים האלה? בימים האלה אנחנו מרגישים הארת המוחים, שמאיר אור פנימי באדם, מה שהוא לא יעשה יהיה טוב, יהיה לטובה. אפילו אם הוא לא יצליח, הוא בכלל לא ייקח את זה ללב. האור הרוחני שממלא אותו, הופך את הכל לצד הטוב. ומצד שני, לפעמים יש לנו זה כבר 4-5 ימים רצופים של גדלות המוחין של אור, ורבנו אומר בליקוטי מוהר"ן שטבע האדם מיד לשכוח את ימי הקטנות. כן, זה מצד הטבע. ו4-5 ימים של אור רוחני, אדם בכלל שוכח שיש קטנות. הוא אומר, זהו, אני יותר לא איפול לקטנות לעולם, ככה הוא חושב. אחרת הוא קם בבוקר, אדם קם בבוקר, שואלים אותו איך קוראים לך, הוא בקושי יודע, הוא בקושי זוכר איך קוראים לו. זה ברגע אחד. אם אנחנו נתבונן בזה, אנחנו נשים לב, זה קורה ברגע אחד. ברגע אחד אדם עובר מגדלות מוחין לקטנות מוחין. וכל המציאות שלנו משתנית באותו רגע. וזה פלא גדול. ככה, בהתבוננות הזאת, אדם יכול לראות עד כמה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, ומחיה אותו ומשגיח עליו. אז זה רבנו מלמד אותנו פה יסוד גדול. מתי עיקר המלחמה של האדם עם היצר הרע, מתי הוא תוקף אותנו? שאנחנו עוברים דרך היער. שמה זה, מה כמה שאנחנו עוברים דרך היער? שאנחנו יורדים לקטנות, לקטנות המוחין, לקטנות הדעת, אז הזמנים, זה הזמנים שהאדם בעיקר במלחמות עם היצר הרע. ויש בזה הרבה דרגות, בירידה לקטנות, יש בזה הרבה דרגות. יש יורדים לפעמים 10 שלבים, לפעמים 100 שלבים, לפעמים יורדים מיליון שלבים, זה הרבה הרבה זה. יש מקומות שאדם כבר יורד לקטנות וצמצום הדעת, פה זה כבר מתחיל להיות לאדם, פתאום הוא יכול להתחיל לחלום כל מיני חלומות, חרדות, פחדים, דמיונות, זה כבר, היצר כבר יכול להיכנס בו כל כך חזק, שאדם יושב בבית ולא קרה שום דבר, והוא בטוח שזה אריה מסתובב ומנסה להיכנס לו לתוך הבית. זה, ממה זה נובע הדבר הזה? הדבר נובע שברגע שאנחנו, ככל שאנחנו נכנסים יותר לעובי היער, ככל שנכנסים יותר לתוך הפר דינים, היצר הרע יכול יותר, יש לו יותר רשות להתקיף אותנו, יותר רשות לצער אותנו. אז זה מה שרבנו אומר. יסוד הבחירה, מציאות המלחמה של היצר הרע באדם זה, בזמן שאדם עובר דרך היער, שאדם יורד לקטנות, לצמצומים של הפר דינים. מצד שני, אם זה גורם ליצר הרע, הפער דינים, המציאות הזאת גורמת ליצר רע, מצד שני, מידה טובה מרובה, ומפה גם נלמד את התיקון של הדבר. מהו התיקון של הדבר? התיקון של הדבר זה להמשיך גדלות מוחין.
זאת אומרת, ברור שהדבר, בשעה שאנחנו נמצאים בזמני הקטנות, אנחנו צריכים לחפש עצות ודרכים, איך אנחנו זוכים לצאת מהקטנות ולעלות לגדלות. ברור שהדבר, שאדם מרגיש שיש לו בעיות, עכשיו יש לו בעיות בפרנסה ובבית ועם עצמו ועם החברים שלו, כל כולו מלא עכשיו בעיות, תדע לך, לפני שאתה בא לפתור את הבעיות, תבין מה השורש של הבעיות. אתה בתוך יער, אתה נמצא עכשיו בתוך צמצום, אתה נמצא בתוך קטנות. תחפש עצה איך יוצאים, מהקטנות הזאת, איך זוכים לצאת מהקטנות. לכן רבנו האר"י הקדוש כותב כמעט בכל הספרים שלו, שעיקר תיקון העולם ותיקון האדם באופן פרטי, שאדם זוכה להמשיך על עצמו גדלות הדעת, שאדם זוכה להמשיך על עצמו הערה של מוחין, זה עיקר תיקון האדם ותיקון העולם, הדבר הזה. אז הדבר הראשון, כל התורה של הצדיקים האמיתיים זה ללמד אותנו איך לצאת מהיערות, איך אנחנו זוכים לצאת מהיער. מה העצה הראשונה? מה העצה הראשונה לצאת מהיער? מה שאמרנו קודם, העצה הראשונה זה ללכת אל היער ולצעוק מתוך היער לקדוש ברוך הוא. כשאדם הולך לשדה, לעשות התבודדות, ומשם הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, צועק לקדוש ברוך הוא, זה דבר שמבטל את היער השלילי. את הדינים, איך זה מבטל? על ידי שאנחנו הולכים לתוך היער ולצעוק לקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, שיסוד הבחירה בעולם זה המציאות של הפער דינים, זה קטנות הדעת, זה הצמצום, זה יסוד הבחירה של של העולם, וכל בני עולם כולם צריכים לעבור דרך זה. לכן, זה שאדם נופל לכל מיני מצבים ומצויות של קטנויות, שלא להתפלל מזה. לא צריך להתפלל מזה. זה נקבע, זה גזרה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שאנחנו נעבור דרך זה. עכשיו, הוא ממשיך ברבנו ואומר, ועבדו שמה זכר ונקבה. ועדיין היו בנים קטנים, היו ילדים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, הבן והבת הקטנים שנעבדו בתוך היער, היו ילדים קטנים. הבנו אומר, מלמד אותנו שיסוד תיקון העולם זה נקרא בן ובת או זכר ונקבה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? הדבר הראשון שאנחנו לומדים את זה בפרשת בראשית. שהתורה מספרת לנו איך את יסודות בריאת העולם, אומרת לנו התורה, זכר ונקבה ברעם. כל בריאת העולם זה על היסוד של זכר ונקבה ברעם. יש, הזוהר הקדוש ורבנו האר"י הקדוש כותבים שהזכר ונקבה ברעם זה משתלשל משורש בריאת העולם. בכל עולם, בכל העולמות הרוחניים שאנחנו שמענו וכתוב בספרים, עד העולם שלנו, כל הבריאה כולה זה זכר ונקבה. אמנם בכל עולם, בכל מצב, יש את הבחינה של הזכר והנקבה של העולם. זאת אומרת שבעולמנו, זכר ונקבה זה כפשוטו, זה איש ואישה. ועוד מעט נראה עוד כמה משמעויות של הדבר הזה בעולמנו. אבל בעולמות רוחנים גם כן יש. בעל המלאכים יש זכר ונקבה, ומעל עולם המלאכים, בעולם האצילות ומעל העולם. בכל הבריאה כולה זה זכר ונקבה. לכן כתוב בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברעם. התיקון של העולם שיש פגם, יש ירידה וקלקול בבחינת הזכר, ויש ירידה וקלקול בבחינת הנקבה, ואנחנו צריכים לתקן את בחינת הזכר והנקבה. כל אחד מוטל עליו לתקן גם את בחינת הזכר וגם את בחינת הנקבה, ולכן רבנו אומר שנעבדו ביער, שזה יסוד הבחירה, נעבדו ביער זכר ונקבה. למה רבנו אומר שנעבדו זכר ונקבה? ללמד אותנו את היסוד הזה. שבכל, כל אדם צריך לתקן גם בחינת זכר וגם בחינת נקבה. עכשיו נתחיל קצת להתבונן מה זה נקרא הזכר והנקבה בעולמנו. כמובן שדבר ראשון זה בריאת האדם. מה שהקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם, כמו שאנחנו רואים, אדם וחווה, איש ואישה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא. אבל באמת עניין של הזכר והנקבה גם בעולמנו, זה לא רק העניין של האיש ואישה, אלא יש בזה גם דבר יותר פנימי ויותר עמוק. יש מידות רוחניות, שנקראות מידת הזכר, ויש מידות רוחניות שנקראות מידת הנקבה. וכל אדם, כל אדם יש לו גם בחינת זכר וגם בחינת נקבה. מצד המידות הרוחניות שבאדם, מצד המידות הרוחניות הפנימיות, כוחות הנפש וכוחות הרוח שיש באדם,
אז בכל אחד מאיתנו, בכל אדם יש בחינת זכר ובחינת נקבה, ואנחנו צריכים לתקן בתוכנו גם את בחינת הזכר וגם את בחינת הנקבה. כי כל העבדות הם בזכר ונקבה, שהיו ילדים קטנים. מה הם נקראים בחינת הזכר ובחינת הנקבה שבתוך האדם, שבתוכנו, שאנחנו צריכים לתקן אותם? יש, מכיוון שזה מאוד מאוד כללי, יש הרבה דרכים להסתכל ולהבין את בחינת הזכר ובחינת הנקבה שבתוכנו. אנחנו כרגע נדבר על שתי צדדים, שתי דרכים כלליות להבין קצת מה זה הזכר ונקבה שבתוכנו שאנחנו צריכים לתקן. בהתחלה, הנקודה הראשונה, היסוד הראשון, להבין מה זה זכר ונקבה. יש, הזכר הוא נקרא, חז"ל אומרים, דרכו של איש לצאת למלחמה ואין דרכה של אישה לצאת למלחמה. הגבורות של המלחמה זה דרכו של איש ואין דרכה של אישה. ומכאן, כתוב זה הרבה בספרי המוסר והחסידות, לכן מידת הכעס, הגבורות של הכעס, ההקפדה, הרבה יותר ניסיון של בחינת הזכר מאשר של בחינת הנקבה. לתיקון הכעס, זה התיקון הראשון. מה זה כעס? כעס זה לא דווקא שאנחנו הולכים ומרביצים אחד לשני. יש בזה אין ספור מדרגות בבירור מידת הכעס, שזה היסוד הראשון של תיקון הזכר. יש בזה אין ספור מדרגות בבחינה הזאת. כשהתיקון של מידת הכעס זה, ההתחלה זה לא להרוג אחד את השני, שזה בדור שלנו זה גם ניסיון. לא, אחר כך עולים במדרגה, אז זה לא מרביצים. לא, בין להרוג למרביצים יש מדרגת ביניים, לא לתקור. אחר כך לא להרביץ, אחר כך לא... ומתחילים לעלות. אחר כך, כשאדם קצת מתקרב לצדיק, קצת חוזר ברוך השם, מתקרב לעזור בתשובה, אז הוא אומר, טוב, בסדר, אני לא ארביץ. אבל סיפרתי פעם שבא אליי מישהו שבעבר שלו, אז הוא היה קצת בעייתי. אבל ברוך השם, הוא חזר בתשובה, הוא התקרב לרבנו, והתחיל ללכת להתבודד. אז עכשיו היו לו כל מיני ניסיונות של גבורות, כי זה ככה דרך, שמעמידים את האדם בניסיון של גבורות. אז הוא אמר לי, שיום אחד הוא בא, הוא אמר לי, אחרי התבודדות, הוא אמר לי, תשמע, יש לי, קיבלתי השגה חדשה בשדה. אמרתי לו, אם חסיד ברסלב אומר שיש לו השגה חדשה בשדה, תמיד כדאי להקשיב לו, צריך להיות לו איזה דבר מעניין. אז הוא אמר לי, עכשיו, היום גיליתי בשדה, שיש יחידות חיסול בהתבודדות. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני הולך להתבודד. אומר, פעם אני מקפיד על מישהו. פעם הייתי, לפני שהייתי הולך לעשות, הייתי מזכה את מי שאני מקפיד עליו, הייתי זוכה לעשות לו איזשהו תיקון. תיקון כללי, תיקון נצחי, תלוי לפי החומרה של הדבר. אומר, עכשיו אני כבר לא עושה את זה. אני כבר הבנתי שאסור לי להתנהג. רבנו אמר, עיקר התשובה, יש מה בזדנו ידום וישתוק, צריך להתגבר על המידות. אז הוא אומר, אז מכל ללכת להרביץ, אז אני הולך לשדה. הוא אומר, אני הולך לשדה, אתה יודע מה אני מגיע לשדה, מה אני רואה? כל האנשים שאני מקפיד עליהם, אני מתחיל, במחשבה שלי עובר כל מיני שיטות של עונשים שירדו עליהם משמיים. כי אני לא עושה להם שום דבר, זהו, אני כבר צדיק. אני כבר חסיד ברסלב, אני לא עושה להם שום דבר. אבל ודאי הרי שצריך לחסל אותם, או על כל פעמים לתקל אותם, וזה לטובתם. אני גם מתכוון פה לטובתם. זה אומר, אני מוצא את עצמי פתאום בתוך ההתבודדות, שאני מתכנן איך מענישים אותם משמיים. עכשיו אחד יהיה לו כזה דבר, הוא יחולה, אחד יפסיד כסף וכן הלאה. אומר, חזרתי מההשגה בהתבודדות שברסלב זה שיטת חיסול חדשה. בברסלב מחסלים בשדה. וכי רבנו אמר לא להקפיד, לא לכעוס, בסדר, אז אנחנו לא רבים, הולכים לשדה, שם מסוגרים את כל החשבונות. כל זה, כמובן, שאנחנו גם צריכים לתקן את זה. זה כבר, זה שלבים בסולם. ודאי שאנחנו גם את הכעסים וההקפדות שיש לנו בתוכנו, אחד על השני, גם את זה צריך לתקן. זה נקרא תיקון הזכר. מה השלמות תיקון הזכר? מה הבחינת, השלמות תיקון מידת הכעס וההקפדה והאכזריות? מה השלמות של זה? אז למעשה, רבנו אומר את זה. רבנו אומר, שמספר על החזרה, שהוא חזר מארץ ישראל. אז רבנו אמר שקיבל מתנה טובה בארץ ישראל. רבנו אומר, קיבלתי מתנה טובה בארץ ישראל. ומה היא המתנה? אז אומר רבנו בלשון הזאת, אפילו יעשה לי האדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה נקרא שלמות תיקון הבן, הזכר. שאדם זוכה לקבל את הכל, לקבל את כל מה שעובר עליו באהבה, זה אם אנחנו רוצים לדעת מה זה צדיקים, מה זה צדיק האמת, מה מידותיו,
מה המדרגה שלו, הפנימיות שלו, שאין לו שום הקפדה על שום יהודי שבעולם. אז יש שאלה על גויים. בפשטות הוא גם לא מקפיד על גויים. רק המלכים, יש מצווה. מחות ימחת זכר המלך. אבל המדרגה של הצדיק שאין לו הקפדה, אפילו לא כחוט השערה, על שום אדם שבעולם. איפה אנחנו רואים את זה? בפרשת השבוע. בפרשיות האלה שאנחנו קוראים על יוסף הצדיק. שאנחנו מתבוננים בחיים של יוסף הצדיק. מה עבר על יוסף הצדיק? זה דבר, בדרך כלל קוראים את הפרשיות, אז קצת קוראים את זה מהר. אבל אם אנחנו נתבונן קצת בפרשה, נקרא קצת את המדרשים. יוסף עובר, הוא הבן אדם, אחר כך אחד השיג אותו, או ביחד איתו, זה דוד המלך. אבל יוסף זה הבן אדם הכי נבגד בעולם. בוגדים בו. באהבה שלו, במסירות שלו, בנתינה שלו, בוגדים בו, ולא רק שבוגדים בו. איזה בגידה? בגידה להרוג אותו, או לזרוק אותו לבור. מצד אחד, התורה מספרת לנו, והוא נער את בני בילה ובני זלפה. בני בילה ובני זלפה היו דן ונפתלי, גד ואשר, היו פחות מכובדים אצל האחים. התורה מספרת לנו, שהוא היה דואג להם, היה מחזק אותם ומעודד אותם, ומכבד אותם, ומדבר עם האחים, האחרים שיכבדו אותם. הוא אוהב את האחים שלו, הוא דואג לאחים שלו, יוסף. יוסף, 17 שנה, הוא יושב ולומד תורה אצל הרבי הכי טוב בעולם. הרבי הכי טוב בעולם זה הרבי של יוסף הצדיק. מי זה הרבי הזה? יעקב אבינו. יעקב אבינו זה הרבי של יוסף הצדיק. איפה יוסף נמצא? יוסף נמצא במקום הכי הכי קדוש וטהור בעולם, שיכול להיות בעולם. הוא יושב כל יום ולומד תורה עם יעקב אבינו. מה יכול להיות יותר גדול? יותר גדול מזה. והוא אוהב את אחיו, והוא דואג להם. והלך לראות בשלום אחיו. ומה הם עושים? מה הם נותנים לו כנגד זה? כל האחים שלו נותנים לו כנגד זה. הם קודם כל זה היה, הם דנו אותו למיטה. הם רצו להרוג אותו. ואז ראובן המתיק את זה. ראובן המתיק את המיטה. ומה הייתה המתקה של ראובן? הוא אומר לו, תזרקו אותו לבור. שהיה שם מלא נחשים והקרבים. וכתוב במדרש, מה זה אנחנו קוראים? בור מלא נחשים והקרבים. בסדר, זה היה שם כמה דקות. אז כתוב במדרש שכל נחש היה בעובי של קורה, וכל הקרב היה בגודל כזה. ואיזה, אומרים חז"ל, איזה פחדים נוראים, הוא היה שם כמה שעות בתוך הבור הזה, ואיזה פחדים נוראים עברו על יוסף שהיה בתוך הבור. לאחר מכן הם הוציאו אותו מהבור. הצדיקים הוציאו אותו מהבור. מוכרים אותו לישמעאלים, מוכרים אותו להיות עבד. אומר המדרש, הרי הם מכרו אותו להיות עבד, זה היה באזור שכם, יחסית זה בצפון, צפון הארץ. ולקחו אותו לכיוון מצרים, זה הלכו בארץ ישראל מן הצפון לדרום. לכן הם עברו דרך בית לחם. בית לחם נמצאת דרומית לשכם, וזה בדרך למצרים. עברו דרך בית לחם. אומר המדרש שהישמעאלים, הם נתנו מכות ליוסף, משכם עד בית לחם הם נתנו לו מכות. הם כמעט הרגו אותו ממכות, את יוסף. זה כתוב במדרש. ויוסף מרוב המכות הגיעו לבית לחם, הוא הצליח לברוח מהם ורץ לקבר של אמא שלו, לקבר רחל. והוא אמר לה, אמא, אם לא תפעלי בשבילי, הם יהרגו אותי. תצילי אותי, תצילי אותי מהם. ואמר המדרש שרחל אמנו התגלתה ליוסף, והיא אמרה לו, בני תרד למצרים. אני אפעל בשבילך שלא ירביץ לך, אבל תרד למצרים. יש בזה תיקון מאוד גדול. ואז באמת הפסיקו להרביץ לו, ליוסף. הוא הגיע למצרים, נהיה עבד בבית פוטיפר. במשך שנה שלמה, אז אנחנו יודעים מה שהתורה מספרת לנו. איזה ניסיונות עצומים ונוראים היה ליוסף הצדיק, ומה יוסף הצדיק אומר לה, לאשת פוטיפר שמנסה לפתות אותו, איך אעשה את הרעה הזאת לאדוני? ואדוני הניח את הכל בידי. יוסף מגלה נאמנות למי? לאדון גוי, למצרי, לאיזה עובד עבודה זרה גוי, הוא מגלה לו נאמנות, מסירות נפש, לא לבגוד באמון שלו, באמון שלו. במשך שנה הוא נמצא במלחמה נוראית, וכל המלחמה שלו זה מסירות נפש. כמובן שהמסירות נפש של יוסף זה לקדוש ברוך הוא, אבל יוסף לא מתעלם גם מהצד של לא לבגוד באמון של הבעלים הגוי שלו. מה הבעלים שלו נותן לו בסוף השנה הזאת? מה הוא מקבל בתמורה לזה? הוא זורק אותו ל-12 שנים לבית האסורים. והנה נער עבד עברי איתנו בבית האסורים. 12 שנים, צריך לזכור, היום, חלילה, אדם נכנס לבית האסורים, ישר יש סוללה של עורכי דין, המשפחות, חברים, כולם כבר מתקשים. ואם הוא קצת ידוע, מפרסמים את זה, בתקשורת ישבו, אסרו פלוני ופלוני. יוסף, שזרקו אותו לבית הסורים, אין בן אדם בעולם בכלל שיודע מזה. למי אכפת בכלל? אין לו משפחה, אף אחד לא מכיר אותו.
אין לו שם שום עורך דין, אין לו עם בכלל מי לדבר. זרקו אותו לבית האסורים, ומה שיהיה יהיה עכשיו, זהו. הוא נתון לגמרי לגמרי, רק בידיים של הקדוש ברוך הוא. אין אף אחד שיעזור לו. וזה לא שנה, 12 שנים. יוסף לא יודע מה הולך להיות איתו. 12 שנים. אם אנחנו נתבונן בדבר הזה, זה נתבונן במציאות של יוסף, אדם שעובר כזה מציאות, איך הוא מסתכל על העולם? מה הוא רואה? מה הוא למד להכיר? בגיל 18. עכשיו זה פעם שנייה שבוגדים בו בצורה כזאת. מה זה העולם הזה? העולם הזה כולם שקרנים, כולם רמאים, כולם נוכלים. וזה הטבע של האדם, ככה להסתכל. אחרי שבגדו בו בצורה כזאת פעמיים, וזה תחת אהבתי הסתנוני, הטבע של האדם זה להיכנס להרגשות של מרירות. אני זוכר, לפני כמה חודשים, נסעתי, הייתי צריך לעשות איזו נסיעה בירושלים. נסעתי עם נהג מונית בירושלים. למזלי, זו הייתה נסיעה קצרה. למזלי, אולי 10 דקות, 12 דקות הייתה הנסיעה. איך שעליתי למונית, אז הישר הוא דיבר על שר התחבורה וכל הפקידים במשרד התחבורה, שהם לא בני אדם. לא כל כך הבנתי למה, אבל היו לו איזה טענות, הוא הוציא אותם מגדר בני אדם, את כל משרד התחבורה. עכשיו, מכיוון שאני לא ידעתי מה קורה, אז שתקתי, לא. מה, אני אשאל אותו שאלות? שתקתי. והוא הבין, הוא למד כנראה גמרא, או שכל פעם הוא יודע את היסוד הזה מהגמרא, שתיקה כהודעה דמי, זאת אומרת, אני מסכים איתו. אני מסכים איתו. אז הוא ראה שיש לו מישהו שמסכים איתו, אז הוא עבר, הוא נהג מונית בירושלים, אז הוא עבר לכל ירושלים. הוא אמר, בכל ירושלים, כל העירייה, כל השוטרים, כל הפקחים, אין שם בן אדם אחד. בסדר, אני המשכתי לשתוק, אני לא מכיר את הסוגיות האלה, אז המשכתי לשתוק. לאט לאט הוא עבר לכל ארץ ישראל. ואחרי 5 דקות לא מצאנו בכל מדינת ישראל בן אדם אחד. בן אדם אחד, כולם שקרנים, כולם רבאים, כולם זה. וכיוון שאני שתקתי, התחיל לעבור לכדור הארץ. התחיל לעבור לשאר המדינות, אחרי 8-9 דקות לא מצאנו בן אדם בכל כדור הארץ, שהוא ישר והגון. מזל, הייתי צריך לרדת, כשירדתי חשבתי לעצמי, הייתי נשארת עוד כמה דקות, אני מתחיל לחזור בהיסטוריה אחורנית. לאט לאט, מבריאת העולם אולי מוצא בן אדם אחד. כשהאדם נפגע מבני אדם, בטבע שלו הוא הופך להיות מריר, עם טענות, עם הקפדות כלפי בני אדם, כלפי העולם. יוסף שהאחים שלו, שהוא מתגלה לאחים שלו, מה הדבר הראשון שהוא אומר לאחים שלו? ואתה אל תעצבו ואל יחר לכם. אלוקים שלח אותי למחיה לפניכם, להחיות לכם עם רב כיום הזה. ויוסף אומר להם קודם כל, יש פה הרבה יסודות במה שיוסף אומר להם, אבל דבר ראשון יוסף הצדיק אומר להם, קודם כל בלי עצבות. עצבות לא שייך, אתם צריכים לעשות תשובה, קודם כל בלי עצבות. מכאן יש ראיה שמי שרוצה לחזור בתשובה לא צריך להיות עצוב. יוסף אמר להם ישר את הדבר הזה, ואתה אל תעצבו. אבל מה הוא אומר להם? זה לא אתם מחרתם אותי. זה לא אתם אחראים לזה. האלוקים שלחני לפניכם להחיות לכם למחיה. אז זה הכל בשבילכם. אתם החשובים. הקדוש ברוך הוא הפוך. מהחשיבות שלכם, הקדוש ברוך הוא שלח אותי פה בשבילכם להחיות לכם עם רב. יוסף, לכל אורך הדרך, לא רק שיוסף לא מגלה שנאה, הקפדה, נקמה באחים, אלא בדיוק הפוך, הוא מגלה להם כזאת אהבה, כזה התחברות עם האחים. אם תשימו לב, כל הפרשה, כל פעם שהוא רואה איזה צער אצל האחים, מה קורה אצל יוסף? מיד הוא מתחיל לפקוט. כזה אהבה יש לו לאחים, יוסף מיד הולך לחדר אחר ומתחיל לפקוט, שהאחים עוברים את הצער. העמידה הזאת של אהבת ישראל ולא להרגיש הקפדה, זה נקרא הלב של מידת הצדיק. מה זה הצדיק? זה מה שרבנו אמר, שהצדיק לא מרגיש שום טענה כנגד אף אדם. איך אפשר להגיע לכזה מציאות? אתה אדם שנפגד כל כך הרבה פעמים, וזה לא עכשיו שפגעו בו קצת, את כל החיים שלו שינו. הוא היה באוהל של יעקב אבינו, למד תורה מהרבי הכי הכי גדול בעולם, וברגע אחד מאוהלו של יעקב אבינו, מוכרים אותו להיות עבד, זורקים אותו לבור של נחשים, הורגים אותו. ברגע אחד את כל החיים שלו הם שינו. ואף על פי כן, יוסף הצדיק, זה העבודה של ה-12 שנה בבית האסורים. כל ה-12 שנה בבית האסורים, יוסף העבודה שלו זה הייתה לדעת, אם אני עובר צער, בנקודת הצער, אין עוד מלבדו.
אז הקדוש ברוך הוא יודע שלטובתי הנצחית אני צריך לעבור צער. ואם אני צריך לעבור צער, הרבה דרכים למקום. אז זה לא יעבור דרך האחים, אז זה יעבור בדרך אחרת. אני צריך לעבור צער לתיקון שלי, אז אני אעבור את הצער לתיקון שלי. כשאדם זוכה להתבונן ולהשיב ולהפנים בתוכו את האמונה בכזה עומק ופנימיות, שאין לו שום כעס ושום הקפדה על שום אדם בעולם, כי הוא יודע שבאמת אף אדם לא עשה לי שום דבר. זה הכל התלבשות של הנהגת הקדוש ברוך הוא בשביל התיקון הנצחי שלי, בשביל הטובה הנצחית שלי. כשאדם יודע את זה, ואז הוא, מתוך זה הוא יכול להגיע לעין טובה ולאהבת ישראל, אז אומר רבנו, זה הנקודה, זה נקרא הלב של הצדיק. כמו שיש גוף עם כל מיני איברים, גם לצדיק יש הרבה חלקים, הרבה בחינות יש בצדיק. הלב של הצדיק זה אהבת ישראל. שום הקפדה על שום אדם שבעולם אפילו לא כחוט השערה, אין לצדיק. אז זה נקרא תיקון הבן. זה הבן שהלך לאיבוד ביער, אז הבחינה הראשונה של תיקון הבן זה תיקון הכעסים וההקפדות. ועד רבה, בתוך כל אחד מאיתנו, כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, יש גבורות. הגבורות זה הבן, דרכו של איש לצאת למלחמה. בוודאי שהגבורות צריכים לבוא לידי קיום, לידי מימוש. אנחנו צריכים להשתמש בגבורות האלה. אומר, רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, כשאדם זוכה לתקן את הגבורות שלו, מה זה לתקן את הגבורות? לא להקפיד. לא להקפיד על יהודי, לא להקפיד על בני אדם. כשאדם זוכה לזה, מה קורה עם הגבורות? אז אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול, נפלא מאוד. אומר, כל הגבורות הופכים להיות גבורות שבקדושה. פירוש הדבר, הם לא הולכים לאיבוד. הגבורות זה כוחות הנפש. זה ההתלהבות של הלב, זה האש הפנימית שבתוך האדם, זה הדמים שבתוך האדם. זה כוחות רוחניים עצומים ונפלאים שיש בתוך האדם. שזה הגבורות. כשאנחנו עדיין מקפידים אחד על השני, יש בתוכנו הקפדה, הגבורות יורדים לענייני העולם הזה. כשאדם זוכה לזכך את הגבורות שלו, זאת אומרת שהוא זוכה לא לתקן את הגבורות מצד ההקפדה והכעס והקנאה והתחרות, אז כל הגבורות הופכים להיות אש שבקדושה. זה הכל הופך להיות גבורות שבקדושה. ואז האדם, כשאדם מזכך את הדמים, את הגבורות, אדם הוא יעמוד לתפילה, פתאום הוא ירגיש שרק הוא עומד, הוא אומר רק השם שפתי תפתח, ופי יגיד תלתך, הוא פתאום נמצא כבר בעולם אחר לגמרי. ברגע אחד הוא מגיע להרגשות כאלה של דבקות בקדוש ברוך הוא, למה? מה הסיבה? הסיבה היא שהגבורות עכשיו הן מזוכחות, וגבורות זה אש, וטבע האש לעלות למעלה, הגבורות שבתוכנו מיד מעלות אותנו למעלה, מעלות אותנו לדבקות. לדבקות בקדוש ברוך הוא, לדבקות בתורה, במצוות, במעשים טובים. כל מה שאנחנו מרגישים חולשה בזה, בתורה, במצוות, במעשים טובים, זה בגלל שהגבורות נפלו למטה. בגלל שהם נפלו להקפדות של העולם הזה. וככל לכן, כשאנחנו מזכחים, מתקנים את הגבורות בין אדם לחברו, הגבורות האלה מזדכחים, ואז הם מתחילים לעלות אותנו. כי העניין של החסדים זה לרדת למטה, העניין של הגבורות זה לעלות למעלה. לכן, והגבורות זה הבערה שבלב. לכן ברגע אחד, צדיקים, היו צדיקים, זה ידוע בכל ההיסטוריה של עם ישראל, היו צדיקים שהיו עומדים בתפילה, אז היה סכנה שהנשמה שלנו לא תפרח. זאת אומרת, מרוב הדבקות היה סכנה, והיו צדיקים שמתו תוך כדי תפילה, מרוב דבקות. הנשמה שלהם יצאה מהגוף, מרוב דבקות. אז מאיפה זה בא? זה בא מזה שהגבורות אצלהם היו מתוקנות. הגבורות זה כוח ההתלהבות, כוח האש שבאדם, זה היה מתוקן, זה היה מזוכח. זה נקרא בחינת תיקון הבן. תיקון הבת, אומר רבנו, שתיקון הבת זה מידת העצבות. מצד מידת העצבות, מצד מידת הבת שבתוכנו, האדם נופל לעצבות. לכן, מהו תיקון הבת? תיקון הבת הוא תיקון השמחה. תיקון השמחה זה תיקון הבת, זה נקרא תיקון הבת. השורש, צריך לדעת, שיש שורש לעצבות ויש שורש לשמחה. והשורש של השמחה, רבנו אומר שעיקר תיקון האדם זה תיקון השמחה. כשאדם זוכה לחיות את החיים שלו מתוך שמחה, מה זה שמחה? לא שמחה שעכשיו מישהו נתן לו במתנה איזה מרצדס. שמחה של קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא, עם המצוות. אז רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, היסוד הזה ראיתי שזה מובא בכמה ספרים, גם בעל התניא כותב את זה, הרמח"ל במסילת ישרים ובעוד כמה ספרים, הרי כולם מחפשים שמחה. כי שמחה ואושר
זה למעשה באמת הגן עדן של הנשמה, בו בעולם הזה. איך אנחנו יכולים להרגיש גן עדן בעולם הזה, שאדם זוכה להרגיש שמחה ואושר בתוכו? היצר הרע מטה אותנו שכביכול אם יהיה לנו הצלחות בחוץ, הצלחות חיצוניות, אז אנחנו מממשים את עצמנו, אנחנו מגיעים לעצמנו. אבל זה הטעיה של היצר הרע, זה נקרא שהיצר הרע הפיל את העולם לראייה חיצונית. שהאישה ראתה את עץ הדעת, הדבר הראשון שהתורה מספרת לנו, היא ראתה את העץ כי תאווהו לעיניים. זה פגם העיניים. מה זה פגם העיניים? פגם העיניים זה שהעיניים שלנו אחרי חטא אדם הראשון רואים את חיצוניות העולם ולא את פנימיות העולם. אחד הטעויות זה שאדם מרגיש שהאושר שלו, ההצלחה שלו, הגן עדן שלו, זה יהיה באיזושהי הצלחה חיצונית. הוא יצליח בחוץ. עכשיו יעריכו אותו מאוד, יכבדו אותו, הוא ילך לאיזה אירוע וכולם יספרו עליו, הוא פלוני, בן פלוני למשפחת פלוני שנולד בתאריך זה וזה, ויכתבו עליו בעיתון וידברו על זה, אז הוא מרגיש עכשיו שהוא נמצא בשיא ההצלחה. וזה, מה הטעיה פה? שהאדם נמשך אחרי הצלחות חיצוניות, ובאמת הצלחות חיצוניות לא נותנות כלום לאדם. מדוע? כי מה שבאמת הנשמה שלנו באמת צריכה, זה אושר פנימי. זה להרגיש את השמחה ואת החיות זורמת בתוך האדם. לא מבחוץ, לא בהצלחות חיצוניות, אלא בהצלחות פנימיות. אלא בתיקון של הפנימיות. לכן השמחה והאושר, באמת כל העולם מחפשים אותה, רוצים את זה ומשתוקקים לזה. אבל היצר הרע מטעה את האדם, מבלבל את האדם. הוא אומר לאדם, היצר הרע מוביל את האדם, לך תחפש את זה בחוץ, לך תחפש את זה בהצלחות או בתאוות או בכבוד של הצלחות העולם הזה. אבל צריך לדעת, זה הטעיה גדולה מאוד, כי הפוך, לפעמים, כחוש, הרבה פעמים, אם לאדם אין הכנה, אין הכנה לזה, ויהיה לו הצלחה בחיצוניות, הפנימיות שלו רק נהרסת. זה רק הורס לו את הפנימיות. זה מספיק ששני אנשים נותנים לו כבוד, אז הוא כבר מסוחרר, ופה הוא כבר כל הפנימיות שלו מתחילה להרס מזה. לכן, באמת, התיקון של האדם, העושר והשמחה האמיתיים זה, שהנשמה זוכה להרגיש את השמחה ואת העושר. אז אומר, זה אומר רבנו, ובעל התניא, והרמח"ל, ועוד ספרים קדושים. מתי זוכים לשמחה אמיתית? לשמחה פנימית, לאושר פנימי. אז אומר, בעל התניא אומר בלשון הזאת, אין לאדם היהודי שמחה ואושר, אלא רק בדבר אחד, שהוא מרגיש חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אין יסוד אחר לשמחה. אדם לא משנה כמה הצלחות יהיו לו בעולם הזה. אם אין חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אין פה שום נקודה של שמחה אמיתית. אז בסדר, יש לו הסחת הדעת. הביאו לו איזה, עכשיו מתנה יפה, משהו נוצץ, כזה הביאו לו משהו נוצץ, אז הוא מרגיש משהו, הוא מרגיש משהו טוב עם זה. אז כמה ימים יהיה לו הסחת הדעת. אם הוא מאוד מאוד רוצה איזה בית חדש, איזה, רוצה איזה מכונית חדשה, רוצה איזה תפקיד, הוא כבר שנה, הוא רץ להיות סגן ראש העירייה, והוא כל הזמן רק חולם איך הוא יהיה, מה הוא יפה. מה ידברו עליו, שיש סגן ראש העירייה, הוא חולם על זה, קיבל את התפקיד, אז בסדר. אז שלושה שבועות, חודש, יהיה לו הסחת הדעת. אבל ברגע שזה, הדעת תחזור למקומה, פתאום הוא יראה, אין לו כלום בידיים. באמת אין לו שום דבר בידיים. הוא חשב שהוא יקבל את האושר ואת השמחה בחיצוניות, בחיצוניות אין. אין את זה. זה אך ורק בתוך פנימיות האדם. והחיבור עם הקדוש ברוך הוא שורש השמחה, אומר בעל התניא, והפירוד מהקדוש ברוך הוא זה שורש העצבות. לכן אנחנו, זה תיקון הבת. תיקון הבת זה, על הבת נאמר, על מידת הבת נאמר, רגליה יורדות מוות, ומוות זה סיטרה דמותה. אז רבנו אומר, רבנו קורא לכל מקום שהוא אומר סיטרה דמותה, עצבות. מה זה סיטרה דמותה? זה צד הנחש, צד הנחש זה העצבות. למה? כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, בעיצבון תאכלנה. הקדוש ברוך הוא גזר, בעצב תאכלין, בעצב תלדי בנים, זה לאישה, ולאיש הוא אמר, בעיצבון תאכלין. הגזירת העצבות, זה התיקון אחרי החטא. זה הירידה של מידת הבת שבתוכנו, ואנחנו צריכים לתקן את הבת, להעלות את הבת. להעלות את הבת מעצבות, להעלות אותה אל מידת השמחה. לכן, קודם דיברנו שיוסף תיקן את הבן בשלמות. יוסף תיקן את הבן בשלמות. אבל יוסף, כל אדם צריך לתקן גם את בחינת הבן, גם את בחינת הבת. איפה מצאנו שיוסף תיקן את בחינת הבת בשלמות? אז כתוב במדרש, מדרש רבה אומר, שבשעה שיוסף היה 12 שנה בבית האסורים, מה היה עושה יוסף? במה הוא עסק?
המדרש אומר בלשון הזאת, יוסף היה איש כפוס. ככה אומר המדרש. שואלים המפרשים של המדרש, מה זה איש כפוס? מה זה איש כפוס? אומרים המפרשים של המדרש, היה מפזז ומקרקר כל יום. זה, מה, ליוסף היה הנהגה, 12 שנה בבית האסורים הייתה לו הנהגה. היה לו שעה התבודדות ושעה ריקודים. כל יום היה רוקד בבית האסורים. שעה התבודדות היה מתקן את הבן, היה אומר לקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדיך. אני יודע, אתה הבאת אותי לפה, אתה תוציא אותי, זה אתה עושה את הכל. שעה, בשעה של הריקודים, הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, אני רק רוצה להתחבר איתך. אז יוסף עבד על מידת השמחה. הוא היה לו עבודה בזה, זה לא היה קל. כי הזוהר הקדוש אומר שהיה לו ניסיונות מאוד קשים בנפש. זה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת מקץ. והרצו מן הבור והרצו את נפשו, פייסו את נפשו מהצער שהוא עבר בבית האסורים. הוא היה לו צער גדול, אבל יוסף נלחם בצער הזה. מה הייתה המלחמה שלו? היה להגיע למצב שמתוך החיבור עם הקדוש ברוך הוא יכול להשיב את זה מהמחשבה והדיבור עד לרגליים, עד לריקודים. היה רוקד כדי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז בזה יוסף תיקן את בחינת הבת, שהוא זכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה. אז זה פירוש ראשון, מה זה העבדות של הזכר ונקבה. שהזכר ונקבה שנעבדו ביער. הזכר זה שורש אחד בבריאה, זה תיקון הגבורות, תיקון מידת הכעס וההקפדות. כמו שאמרנו קודם, עד שאדם רואה אין עוד מלבדו, שאין לו שום הקפדה, כי הוא רואה איך שהכל מהקדוש ברוך הוא והכל לטובה, זה צד אחד. והצד השני זה תיקון הבת, זה תיקון מידת העצבות. תיקון מידת העצבות זה, כמו שאמרנו, לחזור לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אבל איזה חיבור? מתי החיבור עם הקדוש ברוך הוא שלם? כשאדם זוכה לשמחה. כשאדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בשמחה, זה נקרא החיבור השלם. ידוע בספר שפחי רבנו הארי, שאלו אותו תלמידה ואת רבנו הארי, במה זכית שקיבלת כאלה השגות וכאלה מדרגות ונפתחו לפניו דברים, כל העולמות נפתחו, שמי רבי שמעון בר יוחאי עד רבנו הארי לא היה כאלה גילויים בעולם. שאלו אותו איך זכית, מה הוא אמר להם? רבנו הארי אמר להם שקיימתי את המצוות בשמחה. לא שהיה מדגדק הכי גדול במצוות, שהוא קיבל עליו איסורי, תעניות וסיגופים, אלא הוא אמר להם, כל מה שנפתחו לי, כל השערים הגדולים של התורה, של הגילויים האלה, היה בזכות מידת השמחה. זה דרך אחת להסתכל על בחינת הבן והבת. עכשיו, נסתכל בעוד דרך. אמרנו, בגלל שהדברים הם מאוד עמוקים, אז יש אפשרות, יש הרבה דרכים לראות מה הם הבן ומה הם הבת. מה תיקון הבן ומה זה תיקון הבת. עכשיו נסתכל על דרך אחרת, על דרך נוספת, שהיא עוד יותר עמוקה ופנימית ממה שדיברנו קודם. היא למעשה כמעט שורש כל עניין הבן והבת. כוח הבן והבת, זה, כמו שאמרנו קודם, זה שתי כוחות מאוד מאוד יסודיים, מאוד שורשיים בתוך האדם. בתוך המציאות של האדם יש את כוח הבן ויש את כוח הבת. כתוב בספרים הקדושים, כוח הבת זה הכוח של בריאת העולם. דווקא כוח הבת זה הכוח של בריאת העולם. ומה זה? הרמח"ל, כמו שהזכרנו את זה הרבה פעמים, הרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא האדם אלא להתענג. המשפט הזה שהרמח"ל אומר, הוא מלמד אותנו על יסוד מאוד מאוד גדול. הרבה פעמים הזכרנו את הדבר הזה, תמיד צריך להתבונן בו, כי הוא יסוד גדול מאוד בתיקון האדם. תיקון האדם ותיקון העולם. האדם חייב לקבל תענוגים. זה המציאות שלנו. האדם לא יכול להגיד, אני מבטר על הצד הזה של התענוגים. לא רוצה תענוגים. אין כזה דבר. מדוע אין כזה דבר? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שהיסודות של הנפש שלנו, היסודות העמוקים ביותר של הנפש שלנו, שאנחנו חייבים לחפש תענוגים. אנחנו חייבים בתענוגים. הבחירה, כמו שאמרנו הרבה פעמים, הבחירה זה לא לוותר על התענוגים, כי זה אי אפשר, כי זה הצורך שלה, זה צורך הנשמה של האדם היהודי, התענוג, וזה מבריאת הנשמה. אלא הבחירה שלנו, מאיפה אנחנו מקבלים את התענוגים, מאיפה אנחנו ממשיכים את התענוגים. האם אנחנו ממשיכים את התענוגים מעולמות ומציאות רוחנית, קשר עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם אהבת ישראל, ומשם אנחנו ממשיכים את התענוג, שאדם לומד תורה, שאדם מתפלל, שאדם מקיים מצוות, אז הוא יכול להתחבר
עם צינורות של שפע, של תענוג רוחני ונפשי עצום מאוד. זה צד אחד, וזה צד הקדושה והתיקון. וצד הקלקול זה שאנחנו מתחברים עם תענוגים של הגשמיות, תענוגים של העולם הזה. ובאמת, באמת, הפגם והתיקון זה גם לא בדיוק מה שאנחנו אמרנו. יש עוד הסתכלות יותר עמוקה. מכיוון שיש מצבים וזמנים שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להתענג מהדברים הגשמיים. לכן, וקראת לשבת עונג, ואחד מהדרכים שאנחנו קוראים לשבת עונג זה שאנחנו מתענגים על ידי סעודות שבת. הנה, יש פה עונג גשמי לגמרי, וזה כולו מצווה וכולו קדושה, העונג של אכילת שבת. אלא, עומק הדבר, הבירור, הבירור הוא בבירור התענוג. כל בירור תיקון העולם זה בירור התענוג, כמו שנראה תכף בהמשך. השאלה היא, פה עומק הדבר, שאנחנו מקבלים את התענוג, האם אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא מתוך קבלת התענוג, או האם אנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא? כל הקדושה, כל ענף הקדושה זה שאדם מקבל תענוג ומתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וענף הסתרא אחרא זה שאדם מקבל תענוג ונפרד מהקדוש ברוך הוא. לכן העבודה והבירור של כל זה, כל העולם, כל בירורי העולם זה איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא מתוך קבלת התענוג. כי כל דבר, בכל תענוג שאנחנו מקבלים, אנחנו יכולים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ובכל תענוג שאנחנו מקבלים, אנחנו יכולים להיפרד מהקדוש ברוך הוא. לכן העומק של הדבר, העומק של הדבר זה של תיקון התענוג, וזהו תיקון הבת, זה שברגע שאנחנו מקבלים תענוג, אנחנו מתחברים, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו נתבונן קצת ונבין למה קבלת התענוג הוא תיקון העולם. כי הקדוש ברוך הוא שברא את נפש האדם, הוא ברא אותה עם טבע מסוים. זה אחד מחוקי הנפש, חוקי הנפש. כשאדם מקבל תענוג ממקום מסוים, ממציאות מסוימת, אחרי כמה זמן הוא הופך להיות מכור לאותו התענוג. לכן אנחנו מצאנו בדור שלנו, כי הדור של הגאולה, עקבת דמשיחא, זה תיקון התענוגים. עד שנתקן את זה עד מדרגת משיח בן דוד. לכן בדור שלנו אנחנו רואים הרבה בירורים בעניין של התענוג. אנחנו יכולים לקחת דוגמאות מתוך החיים שלנו כדי להבין כוחות מהותיים מאוד בנפש האדם. כשאדם מקבל ממציאות מסוימת בקביעות תענוג גדול, מה קורה לנפש שלנו? היא הופכת להיות עבד לאותו תענוג. האדם כבר חייב לקבל את התענוג מאותו מקום. והאדם כבר לא יכול, זה קשה מאוד מאוד להשתחרר מהדבר הזה. לדוגמה, לפני כמה שבועות הזכרנו את הדוגמה הזאת, שאם האדם, אם יש מצב שכל יום, אנחנו נותנים דוגמה מהתרבות של לונדון, של לונדון ושאר חלקי אנגליה. אתם יודעים מה התרבות האנגלית, על מה בעיקרה היא עומדת? הסדר יום של התרבות האנגלית, יש שם שני יסודות. יסוד אחד הזכרנו, זה הכדורגל ביום הראשון שלהם. היסוד השני של התרבות האנגלית עומדת על העוגה בשעה 17:00. זה כל הסדר יום בנוי על העניין של העוגה הזאת. עכשיו, אם העוגה זה עוגה כל כך משובחת, שרק כל מי שתואם ממנה מרגיש כאלה תענוגים, כמעט ביטול הבחירה, ביטול הישות, שאדם אוכל את זה, וכל יום בשעה 17:00, בהתחלה הם היו אוכלים, על המשפחה הזאת שאני מדבר, בהתחלה הם אוכלים עוגות אנגליות פשוטות. פעם אחת הביאו להם איזה מאפייה, איזה קונדוטוריה מיוחדת שם באזור, עוגה משהו מיוחד, אין כזה עוגה. בכל אנגליה עוד לא נברא כזאת עוגה. כל האוכל מהעוגה הזאת מרגיש ביטול הישות, ביטול העולם הזה, מרוב התענוגים. והמשפחה הזאת היא כל יום בשעה 17:00 אוכלת את העוגה. זה כבר עפר, זה כבר איזה 8 חודשים, כל יום ב17:00, מגיע השעה הזאת, העוגה על השולחן, כוס תה, ואחר כך ממשיכים, מקבלים התחדשות המוחין, התחדשות הנשמה, ואחר כך ממשיכים את שער סדר היום. ככה זה הולך באנגליה. אם העוגה הזאת היא תענוג מאוד מאוד גדול, אתם יודעים מה יקרה אם יום אחד לא יביאו את העוגה לאותה משפחה? המשפחה יוצאת לרחוב ומתחילה להשמיד את הרחוב. אדם מקבל שיגעון. כשאדם רגיל לקבל תענוג, כל יום ויום, בזמן מסוים או במצב מסוים, הוא חייב את התענוג הזה. זה המושג, זה השורש של המושג שאנחנו משתמשים בו היום, המכור. מה זה? היום זה אמר לי איזה פסיכולוג, שהיום עיקר הבעיה זה שאדם מכור.
לא דווקא לסמים, לכל מיני דברים, מחורים לכל מיני דברים. המחור, השורש של המושג של להיות מחור זה שאדם משועבד לסוג מסוים של תענוג, הוא, לא, הוא כבר לא יכול להשתחרר מזה. התענוג יותר חזק ממנו, התענוג שולט עליו, הוא לא יכול להשתחרר מהתענוג הזה. ואז אנחנו הופכים להיות עבדים לסיבת התענוג. זה מה שעכשיו תיארנו, זה צד השלילי שבדבר. אבל באמת יש בו גם צד של קדושה מאוד גבוהה. מדוע? כי אם אנחנו נזכה, וזה הצדיקים מלמדים אותנו, כמו שנראה בהמשך, הצדיקים מלמדים אותנו, אם אנחנו נזכה לקבל, להכיר, להשיג ולהבין שכל התענוג שאנחנו מקבלים זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא, מה זה ייצור בתוכנו? זה ייצור בתוכנו את ההתמכרות לקדוש ברוך הוא. וזה תיקון העולם. להיות עבד השם ולא עבד של מציאויות בעולם הזה, של כל מיני שיגונות ותאוות של העולם הזה. לכן, הבת זה כוח הקבלת הצורך והמציאות שבתוכנו לקבל תענוג. כל תיקון הבת, הבת זה השכינה, הבת זה המלכות. זה מה שכתוב בכל הספרים הקדושים. כל תיקון השכינה והמלכות ועצמנו, אנחנו בתוכנו, זה עומד על תיקון הבת. שמהו תיקון הבת? אמרנו קודם שלקבל תענוג, אנחנו חייבים לקבל תענוג. אבל אנחנו צריכים ללמוד איך להכיר, איך להשיג, שכל התענוג זה מהקדוש ברוך הוא וזה לא משום מציאות אחרת. אין מציאות אחרת שנותנת לנו את התענוג. אנחנו צריכים, מישהו צריך ללמד אותנו איך לעשות את העבודה הזאת. אבל אם אנחנו נזכה להשיג את הדבר הזה, ובכל תענוג שנקבל נתחבר עם הקדוש ברוך הוא, נוכל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו הופכים להיות העבדים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא. לכן דוד המלך אומר בתהילים, אני עבדך בן אמתך. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה זה אמה? בן אמתך. אמה זה שפחה. דוד המלך מעיד על עצמו, אני עבדך בן השפחה שלך. שואלים, המפרשים שואלים שאלה. אתה רוצה להגיד שאתה עבד השם. אמרנו, מה זה עבד? מה זה עבד השם? שיודע ומשיג שכל התענוגים שלו זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא. בסדר. זה אנחנו מקבלים על דוד המלך. אבל למה דוד המלך בא ומדגיש, אני עבדך בן אמתך. גם אמא שלי שפחה שלך. למה דוד המלך מדגיש את זה? אומרים המפרשים שדוד המלך רמז בזה רמז עמוק, רמז מאוד פנימי על המדרגה שלו. יש עבד שהוא נולד, הוא נולד עבד. ההורים שלו עבדים, אז הוא נולד בתור עבד. יש עבד שהיה בן חורים, נולד למשפחה של בן חורים, גדל בן חורים, ואחרי שנים נהיה עבד. עבד שהיה בן חורים ונהיה עבד, תמיד יתגעגע ויחכה מתי אני אהיה בן חורים. עבד שנולד עבד, הוא לא יודע בכלל מה זה המציאות של להיות בן חורים. הוא מעולם לא היה בן חורים. כל המציאות שלו זה רק הוא רוצה להיות, הוא יודע, זה מה שהוא מכיר, זה מה שהוא יודע, להיות עבד. דוד המלך אומר לנו את המשל הזה למדרגה שלו. דוד המלך אומר, אני עבדך בן אמתך. מה הכוונה עבדך בן אמתך? העבדות שלי, ההתחברות הפנימית שלי, היא איתך בכזאת שלמות, שאין לי שום קשר עם שום עבדות של העולם הזה. כל תענוג שאני מקבל, אני יודע ומכיר שזה רק אתה, שזה אין עוד מלבדך. ולא שלדוד המלך לא היה ניסיונות עם היצר הרע. חז"ל מספרים לנו שלדוד המלך היה יצר רע גדול מאוד, היו לו מלחמות מאוד גדולות עם היצר הרע לדוד המלך. אבל דוד המלך אומר, אני עם כל היצר הרע שהיה לי וכל המלחמות, כל ההתחברות שלי זה איתך. איך אם אדם יש לו יצר רע שלוקח אותו לקבל תענוגים ממקומות אחרים, אז איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה התהילים, זה הצעקות של דוד המלך. שדוד המלך מכל הניסיונות שלו לא עזב לעולם את הנקודה הזאת של לצעוק אל השם, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא דרך צעקות ודרך תפילות. ואז הוא שיאבד את הנפש שלו, את כל הכוחות, את כל המציאות הפנימית שלו, להיות עבד השם. עבד השם זה המדרגה שאדם יודע, משיג ומכיר את זה בתוכו, כל התענוגים שלי זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא. אז אומר רבנו, הבת שהלכה לאיבוד ביער, הבחינה החדשה, זה נקרא תיקון התענוג, תיקון התענוגים. זה סוד המלכות והשכינה, כי כל בחינת בת נוקבע שבתורה, שבחזל, בכל הספרים הקדושים, תמיד בעומק הדבר זה נקרא תיקון התענוג. לכן, במידה הזאת, האדם יש לו את הניסיונות הכי קשים, לרדת מטה-מטה חס ושלום. לכן כתוב במגילת איכה, רגליה ירדו מוות. מה זה רגליה? רגליה בת.
בחינת הבת, בבחינת הבת יש את הירידה הכי גדולה. כי מצד שאדם חייב לקבל תענוגים, שם היצר הכי תופס אותנו, ומוריד אותנו לאן שמוריד אותנו. וברגע שאנחנו זוכים לעלות את הבת, זה נקרא לעלות את השכינה מהגלות. לעלות את השכינה, וכתוב שכינתה באפרה. מה זה נקרא שהשכינה באפר? שנשמות ישראל מקבלים את התענוגים, מקבלים את התענוגים מתאוות העולם הזה, ממציאויות העולם הזה, זה גלות השכינה. ברגע שאדם מוציא את עצמו מהמקום הזה, ברגע שאדם מעלה את הנשמה שלו, ומתרגל לקבל את הנשמו, את התענוג, לקבל את התענוג מהעולמות, המדרגות, המציאויות הרוחניות, בזה אנחנו מוצאים את השכינה מהגלות שלה, אנחנו מעלים אותה, שלב אחרי שלב. בהתחלה מעלים אותה, ומתקנים אותה, בהתחלה השכינה, ניצוצות השכינה, חלקי השכינה שלנו נמצאים בתוך, זה נקרא בתוך מקומות הטומאה, בתוך הקליפות, ככה זה נקרא. מה זה המציאות הזאת? המציאות הזאת היא שאדם חייב לקבל תענוגים מתאוות העולם הזה. לאחר מכן אנחנו מעלים את זה, מתקנים את זה, מעלים את זה לעשייה. בעשייה אנחנו מקבלים מתאוות העולם הזה, אנחנו כבר יכולים להתחבר קצת עם הקדוש ברוך הוא. זה להעלות את השכינה ולתקן אותה בעולם העשייה. לאחר מכן צריך להעלות אותה ולתקן אותה בעולם היצירה. מה זה בעולם היצירה? זה כשאדם זוכה להגיד שירות ותשבחות מתוך שמחה, מתוך התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שהוא העלה את השכינה, עכשיו, את הבת, הוא העלה אותה לעולם היצירה. אחר כך שאדם זוכה להגיע להתחברות עם הקדוש ברוך הוא מתוך התבוננות עמוקה, מתוך איזושהי בחינה של השגות, יש לאדם, לפעמים פותחים לאדם דעת, יש לו השגות, הוא מבין דברים עמוקים בתורה, בפנימיות, ואז האדם מעלה את השכינה לעולם הבריאה, זה נקרא. זה המדרגה של עולם הבריאה. כשהצדיקים זוכים להרגיש ביטול גמור לקדוש ברוך הוא, להרגיש שאין עוד מלבדו, הם לא רוצים שום דבר, זה אך ורק הקדוש ברוך הוא, והם מוכנים לקבל, אז הצדיקים שמעלים את זה לביטול גמור, מוכנים לקבל לעצמם את כל המיטות שבעולם, ולבד שהם יעזרו לקדוש ברוך הוא לתקן את העולם, זה המדרגה הגבוהה של הדבקות, זה נקרא שאלות השכינה לעולם האצילות. וכל עם ישראל צריך להעלות את השכינה הפרטית שלו, את חלקי הנפש שלו, את הבת הפרטית שלו, להעלות אותה לעולם האצילות. להעלות אותה לדבקות השלמה. אבל כמובן זה דרך ארוכה. אנחנו כל יום לוקחים קצת חלקים של התענוגים, של הניצוצות הקדושה, מעלים אותם מהקליפות, לעולם העשייה, לעולם היצירה, ואחר כך, זה כל הבחינות. שאדם זוכה לאכול ולברך על האוכל, אז הוא מתקן את ניצוצות את השכינה בעולם העשייה. שאדם זוכה להגיד תהילים, או זמירות, או שירות, תשבחות, מתוך שמחת הלב, והתחברות עם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא מתקן בעולם היצירה. שאדם זוכה להתבוננות עמוקה, עכשיו הוא מתקן את השכינה בעולם הבריאה. כשזוכים לדבקות, אז אנחנו זוכים לתקן את השכינה בעולם האצילות. אז זה מה שרבנו אומר, זה נקרא תיקון הבת. לעתיד לבוא, מידת הבת זה השכינה, זה המלכות, ויש, כתוב שמדרגת הגאולה, האיחוד של הגאולה, זה יגלה לנו משיח צדקנו, זה יהיה כתר מלכות. מה זה כתר מלכות? כתר מלכות זה שכל הנשמות בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. ואז זה ביטול הרע מן העולם. שכל הנשמות יהיו ביחד, בדבקות בקדוש ברוך הוא, אז אין מציאות ליצר רע בכלל קיום בעולם. כי כל מציאות היצר רע בעולם זה אך ורק מצד שאנחנו עדיין צריכים תענוגים מהעולם הזה. אבל שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו את התענוגים שלו, שיגלה לנו שזה יהיה באתגליה, ואז יבטל את הרע מן העולם. אז זה הבת. לפי זה, מה זה הבן? לפי זה, מה זה הבן? הבן, אמרנו שהבת זה מציאות באדם. זה מציאות באדם שצריכה לקבל תענוגים. הבן זה גם מציאות באדם, אבל זה מציאות אחרת. זה הכוח שלנו, הכוח שבתוך האדם, להתחבר עם התורה, עם צדיקים, עם דעת אמיתית ועם עצות אמיתיות, זה נקרא בחינת הבן. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים תורה, כשאנחנו לומדים עצות ותורה של הצדיקים, ואנחנו לומדים מה לעשות כדי לתקן את עצמנו, בזה אנחנו מתקנים את הבן. הבן זה השכל, זה היכולת של האדם להתקשר עם התורה ועם הצדיקים, והבן יכול להמשיך את התיקון. תכלית התיקון זה הבת, זה להעלות את התענוגים. אבל מי מתקן את הבת? הבן מתקן את הבת. כי הבן זה השכל של התורה, זה היכולת בתוכנו להתחבר עם דעת אמיתית, כשאנחנו מתחברים עם דעת אמיתית
שהדעת אמיתית זה דעת תורה. זה נקרא דעת אמיתית. אבל יש בזה הרבה מאוד דרגות, הרבה הרבה מאוד בחינות. כל דבר שאדם לומד בתורה, זה כבר תיקון הבן. אבל עיקר תיקון הבן זה שאנחנו זוכים להתחבר, לקבל דרך ועצות מהצדיקים הגדולים שהם מלמדים אותנו איך לתקן את הבת. כי יש בחינה של תורה שאנחנו לומדים שזה לא עוזר לנו מיד לתקן את הבת. כשאדם לומד גמרא לדוגמה, או משנה או הלכה, זה דברים גדולים מאוד, זה עצומים מאוד, זה תיקון מאוד גדול. אבל זה לא עוזר לאדם באופן ישיר לתקן את הבת. זה, בכלליות זה ודאי שזה עוזר. כל לימוד של תורה זה עוזר. אבל לתקן את עומק ירידות הבת, הבן צריך להתחבר עם הצדיקים, עם צדיק האמת, שהתפקיד של צדיק האמת זה לעזור לנו להגיע לתיקון שלנו. לכן, כשאנחנו זוכים לקבל עצות ודרכים שעוזרים לנו להעלות את השכינה מהגלות, את התענוג, להעלות אותו מהגלות, אז עושים את האיחוד של הבן והבת. והאיחוד של הבן והבת זה שממשיכים שכל נכון, עצות נכונות, אל האדם עצמו שיוכל לתקן את התענוג שבו. אומר רבנו מלמד לנו יסוד מאוד גדול. עיקר המושג, איחוד קודש בריחו ושכינתי, זה שאדם נמשך לאדם שכל אמיתי, עצות אמיתיות לתקן את בחינת הבת שבתוכו. כל פעם שאדם מקבל איזה עצה, ובעצה הזאת הוא יכול להעלות את בחינת הבת שבתוכו, הוא מתקן איזשהו בחינה, על ידי זה נעשה מיד איחוד קודש בריחו ושכינתי. כי קודש בריחו זה הבן, זה נקרא בחינת הבן, זה השכל של התורה ושל הצדיקים האמיתיים. שכינתי, השכינה, זה בחינת הבת, בחינת תיקון הבת, וזה כל עבודתנו בעולם הזה. כל עבודתנו, הפנימיות של העבודה שלנו בעולם הזה, להתחבר עם התורה ועם הדעת של צדיקים אמיתיים, לא כדי להיות חכמים בתורה, שזה דבר חשוב וטוב וחיובי מצד עצמו, אבל זה לא התכלית. התכלית זה שהשכל של הבן, בחינת הבן, מתקנת בתוכנו את הבת, מעלה את התענוגים שלנו לדבקות, מעלה את הלב שלנו לאהבת השם, ליראת השם, לכיסופים, לקדוש ברוך הוא, שלא נרצה תענוגים מהעולם הזה, נרצה רק את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, נרצה רק תענוגים של התחברות, תענוגים של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אז זה עוד בחינה שהבנו אומר, שבבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע בעולם, זכר ונקבה ברעם, הלכו לאיבוד, בבחינה מסוימת זה מתחיל בכלל לפני בריאת האדם, אחר כך זה בחטא אדם וחווה, לכן גם אדם וגם חווה, שניהם שותפים, כי הבן והבת, שניהם הלכו לאיבוד ביער, לכן יש שני שותפים לחטא, אדם וחווה, זכר ונקבה, וכל הדורות וכל אחד מאיתנו צריך לתקן את זה, את בחינת תיקון הבן ובחינת תיקון הבת. יהיה רצון של ישראל.